Kaika. Hey, que shit, and it's Friday. Don't you need to push it off? כן. רק רגע, אני אשים את הדברים האלה במקום. טוב, ואז אני אשחק. אפשר לשחק. גם אפשר לשחק. זה טוב, נכון? זה טוב? זה טוב לשכב? כן, זה טוב, זה טוב מאוד. איפה קשת? קשה לראות אותך. איפה אתה?